עכשיו נשאלת השאלה, מה עושים עכשיו? אם אנחנו רואים את הבעיה, אנחנו בחצי הדרך לקראת הפתרון. אנחנו מכינים בימים אלה תוכניות עבודה לטיפול ביוקר המחיה שהוזנח באופן מחפיר 15 שנה. ומה אתה, נתניהו, וכל אלה שישבו איתכם עשיתם ב-15 השנה האחרונות? רדיאטור. יש דברים שבהם כדאי להתייעץ עם מי שמבין. בוא ליועצי ההשקעות המקצוענים של בנק הפועלים כדי שהכסף שלך יוכל לעשות יותר. אזרחי ישראל, אלה מכם שכאן ואתם שבבית, מכם אני בא, אליכם אני חוזר, ורק עליכם אני מחויב. רדיאטור. יש דברים שבהם כדאי להתייעץ עם מי שמבין. בוא ליועצי ההשקעות המקצוענים של בנק הפועלים כדי שהכסף שלך יוכל לעשות יותר. אנחנו עם אחד, לכולנו דגל אחד, המנון אחד וצבא אחד. האוזן הזו זה הצד של ה-M16, הוא לא שומע טוב. אולי לא הבנתי את השאלה. אני מציע להיזכר ב-M16 ובהבטחות לציבור, ואז להציע לנו הצעות. כן, בדיוק. יש בעיה אחת עם כל השיווק האינסופי הזה. שקרים לא מחזירים אנשים לחיים. מי שמת, מת לתמיד. זו לא הצלחה כבירה, זה הכישלון הגדול ביותר שהיה פה אי פעם.